מחפשים מילה להשראה. עוד לא, שזה פינגווין. פינגווין? כן, סחנה. אכסדרה. ים. ים. אז אני גולש קיץ. זה מזכיר לי שאתה אומר את זה, כי לפני שבועיים הלכתי לגלוש, ויש שם מלא מדוזות בים, ובטעות דרכתי מדוזה, או חלק ממדוזה, ואני חושב, בוא איזה סתומה, מה אתה עושה? פאקינג על החוף, שוכבת כמו זה לא פאקינג, באמת. אז צלעתי עם הדבר הזה משתובע עליי, איכשהו ניצלתי בנס, וזהו, צלעתי לסרטל. זה מזכיר לי סיפור גם ממדוזה שהייתי עם חברות בים, ואני וגם חברות יושבות על החוף, ועוד חברה שלי במים. יושבת ככה ממש בלבדים, ופתאום אני משמעת צורחת, ממש צרחות, ומסתבר שנדבקה. מדוזה ענקית כאן, ואיכשהו היא עזבה אותה ולא ידענו מה לעשות, והיא התקשרה דחוף לחבר שלה. אני לא יודעת איך זה קשור שהוא צוללן, אז הוא מכיר את הים, אז הוא בא והציל אותה. איך שהם מצילים ממדוזה. אני מזכיר לי סיפור שיצאתי לאילת, ואנחנו, אשתי מאוד מבינה אותי שאני אעשה צלילת חוויה, ניסיון, ואני התלבשתי בכל בעצם התלבשתי בכל הבגדים האלה בלון, ואני הולך ועושה כמובן מצלמים צבעים, נכנס יום רביעי לתוך המים, ומתחילים לנסות לרדת, לצלול, ועכשיו אני יורד, ואני מרגיש שהמים נכנסים, אני יורד, ולא עוזר כלום, החלפנו 3 מסכות, לא עוזר כלום. בסופו של דבר, אחרי איזה חצי שעה של ניסיונות, ויתרנו, ויצאתי מהמים, כי לא יכולתי לרדת, אבל לפחות נשאלות בתמונות, שלחתי אותם לכל החברים, שאני עם הציוד נכנס למים, יש את התמונות. לי יש משהו יותר עצוב לספר, זה היה לפני הרבה שנים, והלכתי לים, מישהי שהייתה חברה שלי, ואז היא אמרה לי שזה. ואני זוכר את עצמי נשאר שם לבד, מסתכל על הגלים, וממש ממש עצוב, ממש עצוב. אני מזכיר לי סיפור של אילת, על הסיפור של הנסיעה שלנו לאילת. אז פעם אחת החלטנו לנסוע לאילת עם המשפחה, והחלטנו לעשות עצירה ביוטבתה, באזור יוטבתה, כי היה לנו נסיעה ארוכה, ואמרנו, טוב, זה יותר מדי, בואו נעצור ביוטבתה, נשען שם לילה, ואז נמשיך הלאה. ומצאנו שם מקום עם קמפינג, ולקחנו אוהלים, והתכוננו והכל, והיינו אומרים להגיע שם באזור 10 בלילה, ואז אנחנו נוסעים כאילו מחיפה את כל הדרך עד יוטבתה, ואנחנו מגיעים למקום שאנחנו אומרים לבנות בו את האוהל, כאילו זה אמור להיות מקום עם תשלום, כאילו עם גדר, ואנחנו באים, ב-10 בלילה, חושך מוחלט, אין אף אחד, כאילו הכל, ואנחנו עם ילדים קטנים, היינו אז עם ילדים קטנים, ואז אנחנו מתקשרים בטלפון לאדם שאמור לתת לנו, ואז הוא אומר, כן, עוד מעט, אני באה, אני אפתח לכם את השער, אתם תיכנסו, אני אסגור לכם את השער, ותשנו. ואז כאילו אמרנו, אוקיי, אילת, ביוטבתה, מדבר, אף אחד, חושך, אנחנו לא נשארים שם פשוט, ואז ביטלנו הכל והמשכנו לנסוע לעיר כבר עד הסוף, ושם כבר ישנו באוהל פשוט על החוף. באילת הזכיר לי גם שפעם אחת הלכנו לאטרקציה, העיר דוד, מי שזוכר, זה פשוט מלא מקדשות וכל מיני דברים כאלה מרחיבים ומצליחים, ויש בסוף, כשאתה יוצא, מסיים את המסלול, אתה יורד ממש ברכבת הרים כזאת, צולל לתוך המים, ויש מצלמה שמצלמת את תמונת זיכרון, שכולם מקבלים את התמונה הזאת, ואז אני ואשתי, ואני בחור גדול, אשתי בחורה לא גדולה, ואנחנו באמצע צלילה, ואני בהתלהבות עושה ככה, ואז אני עושה תמונה, שאני ככה, והיד שלי סוגרת את כל הפנים של אשתי. טוב, אז אני,
של לעשות עליו תמונות, שאנשים מגיעים לחלק הכי מפחיד, צורכים עליהם וצלמים אותם. אז אמרתי, אני אעמוד ליד מסך, כמו ישראלית אמיתית, ואצלם את התמונה שלהם כשהן יצאו. ואני עומדת עם מצלמה ככה מול המסך, איזה 5 דקות, ואז הן באות אליי מאחור ואומרות לי, בואי נלך. והתמונה שלהם פשוט לא הופיעה על המסך הזה. שלום לכולם, אני קוראים אלון. אני אספר לכם על הפעם שכמעט טבעתי בגלל ברווז. ככה, הייתי בים, התחלתי לצאת עם אשתי, אז הייתה חברה שלי, יחסית בהתחלה, ויצאנו לים עם עוד זוג חברים. אני החלטתי להיכנס למים. נכנסתי. ופתאום אני מרגיש שאני נסחף פנימה, קשה לי לחזור. אז באופן טבעי אני חושב שאני ליד המציל שבו חלץ אותי, והשני נסחף. אבל, מה שסיפרתי לכם, שהחברים שלי לפני זה היו עם הילד הקטן שלהם, והיה לו גלגל הצלה בצורה של ברווז כזה. ואני, בתור בדיחה, החלטתי להיכנס איתו לתוך המים. אז כשהייתי במצב לפני טביעה, הייתי בתוך גלגל הצלה עם ברווז צהוב כזה, ואני מתאר לעצמי שאם אני עכשיו קורא והמציל בא ומחלץ אותי ואני יוצא עם הלחסק עם הגלגל הזה, אז כנראה שהמשך הקשר עם אשתי מוטל בספק. והרצון להימנע מזה הצליח לגרום לי למצוא איזה כוחות על לחלץ מהמים לגבי הברווז, ואשתי עד היום לא יודעת שהייתי קרוב לטבוע בגלל הברווז הזה. פחד ועוצמה ורצון לא להראות אותו, אז כמו שבסוף אפשר לשאול כאילו זאת האמת, אבל הלכתי עם חברים כאילו גם פארק שעשועים כזה, כאילו עם כל הרכבת הרים וזה, ואנחנו שעה נראה לי באמת, כאילו בצחוק שעה חיכינו בתור, ואני חושבת ככה כן, כאילו אתה חייב לבוא וזה וזה, ולא הייתי בפעם ראשונה בפארק הזה, כאילו עם הרכבת הרים, נראה מגניב. אבל הגענו לתור, סוף סוף אני מתיישבת כולי כזה סוגרת, כזה לא מתי זה נסגר, איך שזה נסגר, פתאום אני קולטת, לא. אני חושבת עכשיו לעלות על הרכבת הרים הזאת, אני לא יודעת מה קורה פה, אני פתאום מבינה שאני פחדנית, אני אומרת לחברה שלי, יש איך לצאת? אמרתי לי, לא נראה לי, כשאני את זה, אני הולכה לצרוח, אני צריכה לצאת, אני לא יכולה, ואיך שאני זה, והמחיר פשוט עושה לי כזה לא בראש, לא
לא סתם, בוא ניכנס. יאללה. יאללה. לא, זה ככה ביד. מפחד, אני מפחד! המציל לפחות. איפה המציל? איפה המציל הזה? תקשיב, נעשה כמה תמונות ונצא מקסימום, מה קרה? ואם לא מפחיד, אז נמשיך. כמו כמה תמונות, ואז יקרה בחוץ, אני אגיד לו, וואו, איזה צודה, אני חבל על הזמן. אני יוסף מוריץ. תראי דג, יוני דג, צריכים אותו. אוי, זה דג? תתכופף לדג, אני אצלם אותך עם הדג. וואו, תקשיבי, דני, תמונות לטינדר. יש. מאמין. מה עוד אתה יכול לעשות? אולי תשכב ככה בתוך המים, שיראה יעמי. פוס, יוני, פוס! כמעט נפלתי. למה? מה קרה? אין, סחרחורת מהבוקר. אבל אני אמרתי לך, אל תערבב את הכדורים של הלב עם הכדורים של הלחץ דם. אתה אתה מערבב אותם והכל מתבלבל לך. בוא נלך הביתה, בוא נלך, אני אעשה לך כוס תה. כן, עם ג'ין. תקשיב, המאמן שבא אלינו, המאמן שעושה לנו כושר, הוא פשוט, אני רואה אותו, אתה מזכיר לי אותנו שביל הצילים. אני חושב אני כמעט לא סופר. רגע, מי אתה? אנחנו מכירים? יש מצב שאני מבולבל. תקשיב. בוא נלך לבקר את הירקן. כמו כל יום אנחנו הולכים לבקר את הירקן. מה אתה אומר? אולי הוא יגיד לנו מי אנחנו. שלום. מכיר אותנו. כן, יוסף, מה רוצה? יוספה, כן? אביבית, כל הכבוד לך שאת מביאה אותו כל פעם, כל הערכה. אביבית, נכון. אני אישה. מזל. מה תרצו? יש קישואים? יש קישואים! יש קישואים. מה עושים עם קישואים? מי זה? ילדה אביבית. הוא אביבית. יוספה. אתה? אני... הירקן. הירקן, נכון. אני הירקן. אני יכולה לבחור, ויש פה מבחר של ירקות. ניקח כסף, אולי הוא חושב שאנחנו לגמרי סיני ולא ניקח כסף. בואו ניקח מלא דברים ונלך ונראה, אולי יגיד לנו לשם. אני כבר, בסדר, אתם תסתכלו ותבואו אליי. ענבים, דובדבנים, כל מה שיקר. פטל, זיתים, גבינות. יוספה, בסדר? יש פה הכל שאנחנו יכולים לקחת, רק תבואו בסוף לשלם. רק תבואו לשלם. אתה צועקת לי באוזן, אני שומעת טוב. כאן זה המכשיר שנייה. מה? בוקר טוב! כן, טוב. הוא רוצה תשלום! הוא רוצה תשלום? לא יעבוד! לא יעבוד. אז בוא נגיד ששכחנו את הארנק בבית ונלך. רק שנשאל אותו איפה הבית. אנחנו צריכים ללכת להביא כסף מהבית. אבל אין לו מושג איפה זה. בית. תזכירי לו. אביבית,
אני אישה. אני אישה. איזה אנשים, יש לו שקיות בים. זה בסדר.
את כל השקיות האלה. יש שם איזה דג או משהו. לא הולך לי כמוך. תעשי העולם, המציאות האלה, אני מסתכלת. מה שאני רואה עסקים, אני פשוט מדהימה. השרשרת של מצב שבוע שעבר כאילו ממש מאמנת. אם את יכולה למצוא לי גם כזאת, תכווני אותי בשקיות, אני לא יודעת מה תעשי. זה יהיה ממש ממש טוב, אני צריכה משהו לבית היום בערב. כל היום אנחנו פה, זה רק שעון. נתתי שעון. חייבות לעזור לי. זה שעון, יש לו ערך סמנטלי, הוא שומע גרושים. עשוי זהב עם ילדים, אבל גרושים. אבל יש לו ערך סמנטלי, זה... מתי יקר? היום בבוקר. יקר? קצת יקר. תלוי בשביל מי. שעון ביד? שתעזרו לי, אז אם אני לא אביא השעון הזה, הלך עליי. את זוכרת אולי איפה בערך? בדיוק כמו, ישבתי באזור הזה, שמתי בשקית, שימשו בשביל זבל, מי ייגע בזבל? שמתי אותו בזבל. את יודעת באמת, יש פה כל כך הרבה זבל, אנחנו מנקות וזורקות, נכנסנו שם במכולה, ואת רוצה ללכת לבדוק. כן, איפה שם במכולה? כן, שם, אני גם לך בשום מכולה. אוי, דרכת על מדוזה? איזה מדוזה מטומטמת? תראי איך היא שוכבת פה ככה. את בסדר? בואי, עכשיו היא לא תאשים אותך שלא גנבת לה לא שעון ולא שום דבר. בואי, תשבי. תנוחי. יש לנו עוד כמה שעות למצוא לי שרשרת. אז אני שם, בסדר, שתבוא, שתיקח. יצא לי לפני שהיא תבוא. בנות, לא מצאתי שעון, אבל מצאתי שרשרת עם יזדתית, עם יהלומים. תיקח אותו אם מישהו רוצה שעון, שישאיר לו. ממי, מצאתי לו מקום הזה טוב להם. כמה זמן אנחנו להם, מה? וואי, אבל מלא רוח, מה נעשה? תעשי את המריעה הזאת, בוא נמצא אותה פה למעלה. למעלה. תחזיק אבל אתה... חזק, מחזיקה? ניסים, אם לא תחזיק את זה, זה יעוף, אתה צריך מה אתה עושה? תחזיק רגע, תחזיק. אני מחזיק. אני לא יכולה עם הרוח הזה. אני מחזיק. אוקיי. בסדר, אפשר לעבור ל... כן. תשאירי את זה מסביב. איך מסביב? מסביב. מסביב אני אומר, מסביב, יופי. יופי, תשאירי. יש עוד משהו? לא, זה בסדר. מה לא בסדר? את צריכה צדנית 30 קילו, קחי משהו לשתות. מה, תבירה, יין, ככה? מיץ עגבניות? מה בא לך? כל פעם אני צריכה להגיד לך מה אני אוהבת. כמה זמן אנחנו ביחד בכלל? 10 שנים אהבתי שלי. אז תביא משהו, מה זה משנה? תראי את הכוס, זו מחקה במה את אומרת. נו יאללה, כן? פעם אחרונה. כן? אני אפתוח את הבקבוק. לא עליי. תעשה למעלה. למעלה? ניסים! טוב, סתם, צוחק זה. הנה, וואי, נזרוק לך. איזה כיף. איך נזרוק? כמה שנים היינו בים, כמה שנים. תחזיקי. תחזיקי. סיימת, אני יכול גם לשתות, נכון? תשים עוד אחד רגע. ניסים, שב. ניסים, מה?
יש לנו הרבה עבר, וואי, אני צריכה לדעת קצת כבר לפני שאני... לא, תודה. זה הרבה עבר. ואני חושבת שהגיע הזמן, אתה יודע, לעבור לשלב הבא. שבו אתה מפצח פנימית ואני שם משהו... הנה, בהחלט חושב צריך לעבור לשלב הבא. בוא נעבור לגור ביחד. בוא נעבור לגור ביחד. לא, זה לא מה שהתכוונתי. לא שהתכוונת? וואי, אני יודעת שאתה בחור מאוד רגיש, אני יודעת. למה שלא לגור ביחד? נראה לי שתצטרך את השאלה הזאת לשאול אותי מתי. אני רוצה שנחזור אליו בנפרד. אמא שלי? אמא שלי? למה שנחזור לגור בנפרד? לא לגור בנפרד, לחזור בנפרד וזהו. נפרדת ממני? את נפרדת ממני? לא יכולת להגיד את זה לפני שסחבתי את כל הצ'רים. שתרגיש פעם אחרונה שאתה בחור שרמנטי ושיש לך הרבה... אני צריך אותך שתרגיש את זה. את יודעת כמה בחורות יש לי בטלפון מחכות רק שאני אתקשר אליהם. תראי. אבל זה אתה חלק בסרט מעניין. תראי כמה. אני מסתכלת בכל התמונות. כל החברות שלי, מה אני חשבתי אנחנו הולכים לים בשביל לשחזר את הרומנטיקה שלנו ואת נפרדת ממני? ואת... אבל למה את בוכה? את נפרדת ממני, את בוכה! היא בוכה! אני לא רוצה להיות איתה, נפרדת ממני והיא בוכה! היא יודעת שאימא שלי צורקת! כל מה שאמרה עליך נכון! תביא לי את הקוץ של הקרקע! אני הולך לים! איפה הגלגל הצלה של הברווז? אני הולך לים! אבא. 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 אני רוצה שתתגרש מאמא. השבוע. אתה גאון! אתה גאון! סוף סוף מילים חכמות יוצאות מפיך. אתה לא רוצה לדעת למה? מה אכפת לי? הרעיון גאוני! לא חשבתי על זה. 16 שנה. איפה לא חשבתי על זה? יואו, זה כל כך פשוט. פשוט. אני כבר מתרגש. טוב, אז רגע, אז אם אתה מסכים לזה, אז אני רוצה פלייסטיישן 5.5. אחד לא יספיק לך! אתה צריך 5? איך תשחק ב5? אתה לא 5 פלייסטיישן, יש אבא, אתה לא מבין כלום. זה כמו טטריס, אבל יותר מתקדם. טטריס, אתה זוכר? לא, הזמן נופל יותר מהר! מתקדם, הכל מתקדם. הרעיון טוב, אבל מה שאתה שואל עכשיו זה לא קשור. מה הקשר בין אמא לבין... אז אני אגיד לך, זה נשאר אותי למה אתה צריך השבוע. כן. אז ככה, עוד שבוע יש לי בחינה בהיסטוריה. אני לא יודע שום דבר. לא. אני לא יודע. אני מלמד אותך. לא, יש לי רעיון יותר טוב. אתה מתגרש מאמא השבוע, מציע נישואים למורה שלי להיסטוריה, להתחתן איתה, ואז לא תכשיר אותי. גאון. תראה לי את התמונה שלך. בבקשה. לא רואים את כל הגוף, אבל היא מאוד
שמע. אבל למה השפה? אבל 16 שנה, אתה לא יכול להיות בררן. חדשקולי כל הפרצוף. טוב, יש לך מבחן אחר? המורה שלי במתמטיקה. איך אתה עם גברים? שנה, אבא. תפתח את האופקים. אבא. את האופקים? לא יודע, אבל תפתח מה שצריך. אני אראה לך את התמונה שלו. לפחות בלי שפם. היי זה ארי? לאן הבאת אותנו? לאן הבאת אותנו באמצע החושך הזה? אנחנו באמצע המדבר פה, מה אנחנו עושות פה? תקשיבי, אני עכשיו אתקשר לחבר שלי, והוא כבר יסדר לנו מקום לינה, אל תדאג. מה מקום לינה? תראי, דוד, אנחנו באמצע החושך, עכשיו יש פה תנים, יש פה לטאות, יש פה חזירים. מה נעשה פה כל הסתומות? מה נעשה פה? איפה נשען? איפה? שמרי על קור רוח. אני? שמרית. קור רוח. כן, כמו שלמדנו בפילאטיס, קור רוח. אבל חשבתי בפילאטיס אני מחזק את רצפת האגן, לא קור רוח. רצפת האגן, כמו שסבתא שלי אומרת, היא קור רוח. חושבת שגילאים נדקים את האוהל? בואי אני אתקשר לחבר שלי, והוא יבוא עוד מעט. חושבת, חבר שלך, הלא מצלח הזה, שנתיים אתם ביחד, דבר אחד הוא לא עשה בשבילי. איך את מעיזה? סליחה? אני דואגת לך, אבל זהבית, אני דואגת לך, אני אומרת לך מה חשוב. אנחנו פה ביחד, בואי לפחות, לא נמות ברעב ובקור ובחושך ובעיתני הטבע, לפחות נקים איזשהו משהו מדורג, קונציס, לא, משהו קטן. בסדר, איפה האוהל שלך? איפה? לא הבאת אותו? את כתבת בוואטסאפ, הטיול הכי מגניב בעולם, כתבת שאת מביאה אוהל. אני אמרתי מחצלת, את אמרת אוהל. מחצלת, הנה, ננער אותה עוד, ננערת. טוב, יש לי רעיון. קור רוח. בואי נעשה אוהל ממחצלת. רעיון הסתמים האלה, אני לא מבין איך שרדת עד עכשיו. רעיון גאוני, על מה את מדברת? בואי נחפש מקל. בסוף גאוני לנו, אני לא יודע אם אנחנו נשרוד את הלילה הזה. לא יודעת אם אנחנו נשים מקל, ועליו נעשה מחצלת, כמו בהישרדות. תגידי לי, יש שאלה חשובה יותר. חבר שלך בועז, הוא מבסוט על השם בועז. בגלל זה שיקום? בגלל שיקום לבועז? בועז זה שם מהתנ"ך, ודרך אגב הוא קשור לשבועות, ועכשיו בדיוק שבועות, אז דווקא מאוד מתאים. אני לא יודעת, אני חושבת... וזה בועז. אני חושבת, אנחנו פה ביחד, צריכים לשאול לחבר מה שאלה עליו. הבן זוג שלה. סליחה? אנחנו פה ביחד, יש לנו פה מחצלת. נו יאללה, תחפשי כבר את המקל. למה אפשר להפוך את הערב הזה? לשנינו. אני יודע. אני יכולה לחשוב על זה. אנחנו חברות טובות, אני יודע. בסדר, אנחנו נראה לו מה זה שאנחנו יכולות להסתדר גם בלעדיו. הנה, אני הולך לחפש את זה. הבאתי לראות, הבאתי נר אחד. בואי נשים מקל. עכשיו בואי נשים את המחצלת. מאמי! מה זה? מה זה הפול
התחלנו לקרוא? אני בטח שיתחיל כבר. טוב, מתי מגיעים לחגור אותם? איזה הכבישים שם. נראה לי את פה סתם מהשמש, אל תסתכלי ישר. איך ניסה לפה שמש? את תמיד מפחדת ככה מהכל, תגידי? לא, אני רק מפחדת שאת יודעת שמכניסים אותי לרכבת הרים עם רוחות רפאים ותכף קופץ לי פה הגביש וזה, אני לא יודעת למה יפית הכינה אותנו למסיבת הרווקות הזאת, זה ממש לא מדהים. זה חלק מהחוויה, זה לחוות משהו שלא תחווי בשום מקום אחר, כי בחיים מה, אין משהו כל החיים. תשמעי, שמת את ה... כאילו, אתם שואלים, כאילו, זה שכשבקרת הרים שמצלמים, אז כל הבנות הציצי ככה. וזה כיף לנו, כולנו ככה, עכשיו נהנות, נכון? כיף נהנות? מסתכל בכל? כולנו נהנות מסתכל בכל? כן, זה כיף לנו שאנחנו ביחד. ככה נתנו לכם כל הזמן לבד כל הזמן. בקצב הזה אני לא מגיעה לך לתלונה שלה, תקשיבי. לא, תגידי, את צריכה קצת להרגיע. יש פה אנשים שמפחדים. קצת. מה את עושה? שנראה טוב בתמונות. אבל היא הלך לה, כבר מוכן, מה את עושה? שאני אתאים לנוף, לתפאורה פה. רגע, אבל לא הרכבת הרים הזאת שלנו. אני לא יודעת, ראיתי הכבישים ואיש עם פרצוף לבן. לא, זה בסדר, ושלט. זה גבוה. אמרתי לך, אני לא טועה. לא יודעת, תחזיק, אני אעזור לך. תיזהרי שמע. תראי, מצלמה, מוכנה? חייבת? טוב,